תאר עליכם, לתאר אתכם מכל חטאותיכם לפני אדוני תתהרו. תנן, ביום הפה. את זו דרש רבי אלעזר בן עזריה. מכל חטאותיכם לפני אדוני תתהרו. עבירות שבין אדם למקום, יום הכיפורים מחפר. עבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מחפר עד שירצה את חברו. אז מכל חטאותיכם לפני אדוני תתהרו, כל החטאות שהם לפני השם שבין אדם למקום, תתהרו, יום הכיפורים מחפר, את זו דרש רבי אלעזר בן עזריה. אבל עבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מחפר עד שירצה את חברו. ואפילו לדברי רבי, שרבי סובר שיום הכיפורים מחפר, בין עשה תשובה, בין לא עשה תשובה, מכל מקום על העבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מחפר. שהרי רבי אלעזר בן עזריה דורש לפני אדוני תתהרו, שכל כפרת יום הכיפורים אינה על העבירות שלפני אדוני, ולא על העבירות שבין אדם לחברו. והנה הדין והמשפט ביום הכיפורים הוא גם על העבירות שבין אדם לחברו. אבל ביום הכיפורים לא דנים את האדם רק על בין אדם למקום, גם על בין אדם לחברו. והכפרה שיום הכיפורים מחפר, אינה חלה על עבירות שבין אדם לחברו, עד שלא ריצה את חברו. ואם כן, מצבנו ביום הקדוש הזה לגבי עבירות שבין אדם לחברו, מצב איום ונורא. מצד אחד יום הדין וחיתום משפט, ומצד שני יום שאין בו סליחה וכפרה. זאת אומרת, אם ביום הזה דנים את האדם וחותמים את משפטו, וביום הזה גם לא סולחים ולא מכפרים לו, בחלק זה של תורת בין האדם לחברו הנדרש מאיתנו בעיקר לתקן ביום הכיפורים, וזה העיקר שצריך הרי לתקן ביום הכיפורים, ככתוב בהפטרה של היום, למה צמנו ולא ראית? הן נריב ומצא תצומו, הלא זה צום מבחריהו, פתה אחר צובות רשע, עתר אגודות מותה ושלח רצוצים חופשיים. כל העבירות שבין אדם לחברו צריך להשתחרר מהם. אז מה מועיל שיום הכיפורים חס שלום במקום לחפר אינו מחפר? והעונש על עבירה שבין אדם לחברו זה הרי מבהיל, מבהיל מאוד. כמו שכתוב בגמרא, שפגע עבדן בכבודו של רבי ישמעאל ורבי יוסי, שאמר לו, עד מתי אתה מפסיע על רשם קודש? תניא, באותה שעה נצטרע עבדן, וטבעו שני בניו, ומיענו שתי קלותיו. ולאחר מה שהרע לעבדן, הוא זלזל בכבודו של רבי ישמעאל ורבי יוסי. ולאחר מה שהרע לעבדן, עמד רב נחמן ואמר, בריך רחמנא דכספי לעבדן בעלמא. ברוך השם שבייש אותו בעולם הזה. כי אם היה נשאר לו העונש לעולם הבא, אוי ואבוי. זה שהוא נתבייש ונתבזה, ושקרה מה שקרה, שהוא נצטרע ותבעו שני בניו מן הקלותיו, כל זה עדיף לו ממה שמקבל בעולם העליון. כלומר, ברך רב נחמן ברכת ההודעה לקדוש ברוך הוא, שפרע לעבדן בעולם הזה ולא בעולם הבא. כי לעומת העונש לעולם הבא, רק כל עונשו של עבדן אינו אלא כנזיפה קלה. בעל האסון הכבד שפקד אותו, צריך לברך הגומל, שנפטר על ידי זה מדין העולם הבא. ומכאן עד היכן חומר הדין על פגיעה בכבוד חברו. בוקר טוב לכל המאזינים. כבר נתבהר שעל עבירות שבין אדם לחברו אין מועיל על כך אפילו כוונה לשם שמיים. גם מי שעושה עבירה כלפי חברו לשם שמיים לא יצא נקי מזה. לא מועיל ממעשה פנינה שהיא התכוונה לשם שמיים, והייתה פוגעת מאוד בחנה,
ואף על פי כן, אנשי בעונש מת, ברבת בנים ומללה. שכל ילד שחנה יולדת, פנינה קוברת שניים, ברבת בנים ומללה. וכן הוא אפילו מי שגורם צער לחברו בלא שהתכוון כלל. אז אם אתה חושב שרק המתכוון ופגע בחברו הוא נענש, לא, גם מי שלא התכוון. לא ימלט מן העונש החמור הבא בין אדם לחברו. כמו שמצינו בגמרא בכתובות סמך ב', הרב רחומי עבר רגיל דאבי עתה לבטה כל מעלה יום עד הכיפורים. יום אחד משכתה שמעתה. הווה מסכיה דביתה הוא. השתעתה, השתעתה, לא אתה. השתעתה, חדמעתה מעינה, הבאתי בהגירה, הפחיתי גירה מטוטה ונחנפשה. רב רחומי היה רגיל לבוא לביתו בערב יום הכיפורים. זאת אומרת, הוא היה לומד שנה שלמה, והיה רק בא בערב יום הכיפורים. לסעוד עם אשתו, נשאר, מוצא יום הכיפורים, היה חוזר בחזרה לימודו עוד שנה. יום אחד משכה אותו השמועה, למד, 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 ולא שם לב שעובר הזמן. ואשתו הייתה מצפה, אומרת, עכשיו הוא יבוא, עכשיו הוא יבוא, ולא בא. חלשה דעתה וירדו דמעות מעיניה. רב רחומי היה יושב בעלייה. נפחת המקום מתחתה, נפל ומת. בגלל הדמעות של אשתו. זה מה שקרה לו. היא לא התכוונה בכלל לפגוע בו. הפוך. היא התגעגעה אליו וציפתה ורצתה שהוא יבוא. אבל מה לעשות שזה כלל? והכלל הזה אומר שאפילו אם בן אדם לא התכוון לצער, אז זה גם כן בעיה עד כדי מיטה. בוקר טוב לכל המאזינים. והרי שלא בכוונה נתאחר רב רחומי, והרי שלא בכוונה נתאחר רב רחומי, כי הוא נמשך אחרי הלימוד. ואף על פי כן מחר שגרם לאשתו חלישות הדעת, נפטר. נכון. ככה זה, מכאן אנחנו לומדים, כי חומר הדין שעל בין אדם לחברו, אינו עונש גרידא, אלא כאש אוכלת הוא. חומר הדין בין אדם לחברו אינו עונש סתם, אלא כאש אוכלת הוא. שהרי במקרה הזה נפגעה מן העונש גם אשתו של רב רחומי יותר מכולם. שאם על איחור קצת ירדה לדמעה וחלשה דעתה. כמה היא סבלה כשהגיעה לבשורת איוב שמת בעלה ולא יבוא עוד לעולם? אם כן, מדוע נענש רב רחומי במיטה? אלא שלא היה דבר עונש, אלא מדרך הטבע שהטביע הבורא יתברך בעולם. שכל הפוגע בחברו כאילו הפיל עצמו לכבשן האש. עצמי אחת בכנסת של הפחת הסיפור הזה לגבי השוויון בנטל. ואמרה, כמו הרב רחומי שהוא לומד תורה על חשבון הצער, הוא אומר, אתם לומדים תורה על חשבון השוויון בנטל. כן. ויתר על כן, יתר על כן, אפילו לא פגע בעצמו בחברו. ולא גרם לפגיעה, אלא שעל ידו נפגע אדם, הרי זה כאילו פגע בעצמו, בחברו. וכן מצינו ברבי יוחנן רב כהנא, בבא קמא קי"ז. רבי יוחנן, גברא סבבה, היה אדם מבוגר, ומסרח הגבינה, הגבות שלו היו גדולות ומכסות לו את העיניים.
אמר לו, דלו לי עיניי ואחזיה לרב כהנה. תרימו לי את הגבות מעל העיניים ואני אראה את רב כהנה. חזה דפרטס סיפיבטה. הוא ראה שפה יש לו איזה קרע בשפתיים של רב כהנה ממכה שהוא קיבל. היה סבור שהוא מחייך, צוחק בו. זה נראה כאילו מחייך ככה, צוחק עליו כאילו. חלש דעתי. מצטער מזה. נח נפשי דרב כהנה, נפטר רב כהנה. מביא לדבר. רב כהנה לא היה שם כלל במה שטעה בו רבי יוחנן. ומכל מקום, מאחר שהיה רב כהנה בחינת המקום, שבו חלשה דעתי דרבי יוחנן, אף הוא נכווה קשה, ורואים מפה שאפילו לא התכוון, וגם לא פגע בעצמו, והוא הבין לבד, זה גרם שנפטר. זה לא דומה, כי זה לא עונש מהשמיים. עיין עוד בילקוט שבנימין גרם לשבטים לקרוע. בנימין גרם לשבטים לקרוע. איי, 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 איי. הוא בא לחפש את הגביע בשליחות אביו. נגרם שהשבטים קרעו את בגדיהם. ואיכן נפרע לו? בשושן הבירה. ויקרא מרדכי את בגדיו. אתה גרמת שיקראו, אז גם מבני בניך יקראו. על מה? על גזירה גדולה של להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. כל שחברו נענש על ידו, אין מכניסין אותו מחיצתו של הקדוש ברוך הוא. מהכה. גם אנוש לצדיק לא טוב. אין לא טוב אלא רע. גם אנוש לצדיק לא טוב, הכוונה רע. וכתוב לו, אל חפץ רשע אתה, לא יגור לך רע. הקדוש ברוך הוא לא חפץ ברשע. ולא יגור אותו רע. ומי שנענש גם מישהו על ידו, גם כן לא עם חיצתו של הקדוש ברוך הוא. יש בזה כללים שמשתנים. הרי לנו מדברי הגמרא שכל שחברו נענש על ידו, בעין שבא תקלה לחברו על ידו, נקרא רע, ואינו זוכה להיכנס במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. ואם במידת פורענות כך, וואי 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 וואי. יש לשמוח שמידה טובה על אחת כמה וכמה, שאם נעשה אדם מקום וסיבה לעלייה והטבה לחברו, עד איכן זכותו מגעת לאין שיעור. אמרו חכמים, זכרונם לברכה, למה נקרא מדבר קדש? שנתקדשו בו ישראל. כלומר שהמדבר עצמו נתקדש ונקרא שמו קדש. אף על פי שאין למדבר כל שייכות למה שנתקדשו בו ישראל, לכל מקום, המקום עצמו שבו נתעלו ישראל, נתעלה אף הוא עמהן. בשמו ותוארו בתורה הקדושה, מדבר קדש. אז רואים מפה שאפילו הדומם מתקדש מעצם זה שיש מישהו שהתקדש עליו. ומאי הטעם הנתקדש הר המוריה לעולמי עד, על שבו מסרו נפשם אברהם ויצחק בעקדה לעשות רצון הקדוש ברוך הוא. ורבי עקיבא כשראה את האבן שישב עליה רבי אליעזר, נשק אותה. ואמר הרי זו כהר המוריה, שהרי על האבן הזאת ישב רבי אליעזר רבו שמסר לו ולימדו כל התורה כולה. ועם אבן כך, אדם שנברא בצלם, על אחת כמה וכמה שמתקדש ומתעלה על ידי זה שזכה אדם על ידו להתעלות,
בתורה ובחסד. אם עצמים וחפצים ודוממים מתקדשים, ממש להתקדש מישהו עליהם, מי שזוכה לקדש מישהו אחר, כמה הוא מתקדש. שאם הדומה מקבל מזה קדושה, כמה הוא מתקדש. וכן אמרו, מי גרם לראובן שיודע? יהודה. ועל ידי כן זכה יהודה שיבוא עצמותיו למנוחתן, וישב בישיבה של מעלה וזכה לעשות כשמעת עדיבא דלקתא. ואף על פי שיהודה עצמו הודה במסירות נפש, עדיין לא זכה לכל המעלות בגלל זה, אלא רק בגלל שעל ידו נתעורר ראובן לשוב ולהודות, כי הגורם טובה לחברו. בכל שחברו נתעלה על ידו, נקרא טוב, שהטוב בא על ידו, וזוכה להיכנס במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. כי צדיק הוא אדוני, ולא יגור במגורו רע אלא טוב. יהודה, בגלל שאמר לאביו יעקב, אם לא אביאנו וחטאתי לך כל הימים, אפילו קללה על תנאי בעם. אז לכן, 40 שנה מתגוללות עצמותיו בארון, ולא נכנס לישיבה של מעלה. עד מתי? עד שאמר עליו לימוד זכות משה רבנו, שמע אדוני כל יהודה, ואל עמו תביאנו, ידיו רב לו ועזר מצרב תהיה. איזה כל יהודה שאמר צדקה ממני? ומה זה גרם? זה גרם שראובן שמע שאחיו יהודה עשה תשובה. הוא עשה תשובה בפרהסיה על מה שאמר, על תמר הוציאוה ותשרף, ופסק דינו שיחייב את שרפה. וחזר בו ואמר, צדקה ממני, ממני מעוברת. תשובה כזאת בפרהסיה לא עשה ראובן, למרות שכתוב בו, וישוב אל הבור ששב מסקו ותעניתו, כי הוא עשה תשובה על מה שבלבל את יצועי אביו. אבל הוא עשה תשובה בסתר. והוא למד מיהודה לעשות תשובה בפרהסיה. אז הוא עשה תשובה בפרהסיה, ובזכות זה ששיפר ראובן את תשובתו, בזכות זה זכה יהודה להיכנס לישיבה של מעלה. אז יהודה, עם כל מעלותיו, שהיה מלך באחיו, ושמלך המשיח יוצא ממנו, ושהוא הודה בעצמו, ואמר צדקה ממני, ואמרו חכמים עליו שהוא קידש שם שמיים ברבים באמירתו זו, כל זה עדיין לא עמד לו בשביל שיכנס בישיבה של מעלה. אבל משהו גרם בעקיפין, שמישהו יחזור בתשובה, ולא ממש מאפס, אלא רק ישפר את התשובה שלו, זה הועיל לו להיכנס לישיבה של מעלה. אז מה גודל הזכות של מי שמחזיר בתשובה יהודים לאביהם שבשמיים? ומה גודל הזכות של מי שמסייע לו, ומי שמשתתף איתו, ומי שעושה כל מה שרק אפשר להיות מחובר אליו? ועל ידי תיקון כל העבירות שבין אדם לחברו, ועל ידי התחזקות בעשיית אך טוב בין אדם לחברו, אז זוכים להתקדש ולהתאר ביום הקדוש. אם מתקנים את העבירות שבין אדם לחברו, ואם מתחזקים בעשייה של טוב בין אדם לחברו, זוכים להתקדש ולהתאר ביום הקדוש הזה. זאת אומרת, כמעט ולא מצוי שאנשים באים לבקש מחילה וסליחה וכפרה, ואם כן סתם בנוסח אידיוטי כזה, אם חטאתי לך או משהו, אז אני מבקש ממך סליחה. אתה מבין? אם גנבתי אותך ושדדתי וזה, אז תמחה לי, בסדר? ואיפה הכסף? יישאר אצלו. לא נורא. רק אם, כל זה אם. בכלל זה לא... אין חשש כזה, אז שם רק אתה יודע להיות נקי.
וככה נראים פני הדברים, ואנשים מחכה להם העוון והעונש למעלה, שזה פי כמה וכמה לאין שיעור. אם אבדן נצטרע בבית שני בנים, ומענו קלותה, וכל זה, ועליו ברך רב נחמן ברכת ההודעה, בריך רחמנה דקספי לאבדן, באי עלמה, יא בבא, יא בבא, מה מחכה לאנשים? ומי שלא שם לב, אז רחמנה לצלן, היו כמה פגיעות כאלה ואחרות, לא בכוונה כאילו, סתם ברדיו כזה, בכל מיני דברים שפגעו, אז מתחילים לקבל עונשים, רחמנה לצלן, נשים נפטרות, שרבנים וכל מיני דברים כאלה, זה דברים איומים ונוראים. מי שלא ממהר לשוב בתשובה, אז אפילו פנינה שהתכוונו לשם שמיים, זה לא עוזר. על כל בן של חנה מתו לה שניים, מתו לה 10 בנים. 10 בנים, היא הייתה מצערת את חנה לכבוד השם יתברך בשביל שהיא תזכה לבנים, שהיא תוריד הרבה דמעות ושערי דמעה לא ננעלו, ואז תתקבל תפילתה. וחכמים אומרים שהיא התכוונה לשם שמיים. אבל כן, מי שמכניס את היד שלו לאש, היא נשרפת. ואם הוא מודיע לשם יחוד קודשא בריך הוא, הרי אני מכניס את היד לשם שמיים לאש, אז היא גם תשרף לשם שמיים. כי האש שורפת, מה לעשות? אז לכן מי שגורם צער, בין במשרים, בין ביודעין, בין שלא ביודעין, סכנת נפשות, לכן צריכים לזהר מאוד, לא לצער יהודים, לא לצער יהודים, משום שהם בנם של הקדוש ברוך הוא. ובפרט לא לצער מי שלא ראוי לצער. ובפרט. אז צריך לקחת את זה ברצינות חברים, ולראות איך לעשות שלא ליפול בפח הזה. רבי חנניה ברגע שאומר, עושה הכל.